אונטו הייתה מהמכוניות הנמכרות אצלנו במשך שנים, אבל עם הזמן הפכה פחות תחרותית ואיבדה מזוהרה. כעת מנסה פיאט להחזיר תהילת עולם, והיא עושה זאת בעזרת מראה מצודד וממדים מוגדלים. אפילו השם נועד להפגין זאת, ופונטו נקראת כבר גרנדה פונטו. בארץ נמכרת גרנדה פונטו עם שני מנועים, ואת הגדול שביניהם, 1.4 ליטר, אנו בוחנים כאן. הספקו לא גבוה, אך הוא מרגיש נמרץ בתוך העיר, בעיקר בזכות יחסי העברה בטבע. ניתן לרכוש גרסה זו עם טבע ידנית או רובוטית, וזו האחרונה מתפקדת סביר ביחס לטבעות מסוגה, אך עדיין לא ברמה של אוטומטית מצויה. העברות הילוכים במהירות יחסית ואינן חובטות, אבל היא עשויה לדרדר את הרכב בשיפוע אצל נהג לא מיומן. מחוץ לעיר, מגבלות המנוע פוגעות ביכולת ההאצה, ואף מלוות ברעש מוגזם. נוחות הנסיעה היא על הצד הקשיח ואיננה מרשימה. אבל התנהגות הכביש מענה בהחלט, וסובלת רק מהגה חשמלי קל ומנותק. disteso sulla sabbia il suo cuore perde kerosene מלבד סמל נאה בצד ימין, לא מצטיין הפנים בעיצוב יוצא דופן. התחושה זולה למדי, כאשר החומרים אמנם סבירים והרכבתם טובה, אבל האבזור בסיסי בלבד והמושבים מטועים בד זול ואינם נוחים במיוחד. בתחום הבטיחות התקבלה תוצאה מצוינת במבחני ריסוק, הנתמכת בשש קריות אוויר בגרסה הנבחנת. המרווח מצוין מלפנים, אך מאחור עשויה פדחתם של גבוהים לגרד את התקרה. גרנדה פונטו מציעה עיצוב, גודל ובטיחות. אך אינה מתבלטת בתחומי הביצועים, נוחות הנסיעה, ההיגוי והאבזור. יומנם לא מהמצטיינות בקבוצה, אך עדיין מדובר באחת הקטנות גדולות היפות שבנמצא.